נו, למה זה לא עולה? אחי, אתה בדור הלא נכון. מה אמרת? לא, אתם הדור הכי נכון. תנו לי להסביר. אם הייתם במשחק באצטדיון, רציתם להעלות משם סרטון, אבל נתקע לכם איזה דיכאון, נפלתם על הדור הלא נכון. אם רציתם להשוויץ מהמכון, ונתקע הסטורי מההליכון, אריז מהמלון, לא זז לביזיון, נפלתם על הדור הלא נכון. עליי משיזפון, זוכר כמו טירון, נפלתם על הדור הלא נכון. כולם! הגיע הזמן להתקדם לדור הכי נכון, דור 5 של פרטנר, לחוויית פול אפלוד עוצמתית, להעלאה והורדה במהירות גבוהה במיוחד, ועכשיו גם באיסינג, פרטנר 5G. זה הדור הכי נכון. Hello future.